חוש הומור. חוש הומור, הוא היה אומר שבעזרת חוש הומור הוא יכול להגיד מאוד מעט ולהיות מאוד ברור. ככה הוא כתב. חוש הומור הוא חוש מאוד חשוב. הוא נחוץ לכל אחד. וכמה חבל שלא לכולם יש אותו. הנה, אצלנו באוניברסיטה היה כזה מקרה. יש אצלנו סטודנט, פולני, שם המשפחה שלו הנינברג, וקוראים לו ולהה. והמתרגל, ניקולאי סטפנוביץ' פיטייב, הוא טיפש, אבל מפחיד כמה שהוא טיפש. אז באחד השיעורים הראשונים, המתרגל קורא לסטודנט אליו, ואומר לו, מה שם המשפחה שלך? הסטודנט עונה לו, הנינברג. ואיך קוראים לך? ולהה. לי קוראים ניקולאי סטפנוביץ', ולך? ולהה. לי קוראים ניקולאי סטפנוביץ', ולהה? ולהה. הגיע הזמן שתבין, ניקולאי סטפנוביץ', ולך ולהה, בקיצור. ככה זה נמשך שעתיים שלמות, בשום דרך הוא לא הצליח להבין איך קוראים לו. זה אין לו חוש הומור, זה מנסה מה אתם צוחקים? גם אני רוצה. תשמע, בדיוק אני מספר להם. אצלנו באוניברסיטה היה כזה מקרה. יש אצלנו סטודנט פולני, שם המשפחה שלו הנינברג, וקוראים לו ולהה. והמתרגל פיטייב, ניקולאי סטפנוביץ', טיפש, מפחיד כמה שהוא טיפש. הוא קורא לסטודנט אליו ללוח, אומר לו, מה שם המשפחה שלך? הנינברג. ואיך קוראים לך? ולהה. לי קוראים ניקולאי סטפנוביץ', ולהה, ולהה. לי קוראים ניקולאי סטפנוביץ', ולהה, ולהה. יש אצלנו סטודנט, שם המשפחה שלו הנינברג, וקוראים לו ולהה, והמתרגל טיפש, שואל אותו שם המשפחה, הנינברג, ואיך קוראים לך? ולהה. לי קוראים ניקולאי סטפנוביץ', ולך, ולהה. יש אצלנו סטודנט, שם המשפחה הנינברג, וקוראים לו ולהה. ככה קוראים לו, ולהה. הוא פולני. הוא לא השם, הוא ולהה, ככה קראו לו, ההורים שלו. איך קוראים לך? סטיופה! בסדר גמור, אתה סטיופה, והוא ולהה. והמתרגל טיפש. ומי סטיופה? אתה סטיופה. והמתרגל טיפש, והפולני ולהה. אז המתרגל קורא אליו את הסטודנט, והוא שואל אותו, שם משפחה הנינברג, ואיך קוראים לך? ולהה. ניקולאי סטפנוביץ', ולהה, ולהה. את מי? מה את מי? את מי הוא שואל כל הזמן בלי הפסקה? בלי הפסקה? מי שואל בלי הפסקה? במי אתה מתעניין? הפולני? איזה פולני? יש אצלנו פולני, שם המשפחה שלו הנינברג, וקוראים לו ולהה. אז המתרגל שואל אותו, איך קוראים לך? אז הוא אומר לו, פולני. מתרגל. הוא חשב שהוא שואל אותו, והוא חשב שהוא שואל אותו. על מה? על הפולני. שם המשפחה של הפולני הנינברג, וקוראים לו ולהה. אז המתרגל שואל, איך קוראים לך? אז הוא אומר לו, ואתה? הוא אומר לו, אני מתרגל, ואתה, אז אני פולני, והמתרגל שואל, ואני מי? אז הוא אומר לו, גם אתה פולני. אז שניהם פולנים. את זה אני לא זוכר. אחד היה פולני, והשני סטיופה. אבל אני סטיופה! כן, כן, הפולני לא ידע שהוא פולני. מה, לא הודיעו לו? הודיעו. הודיעו, אבל מאוחר, הוא כבר היה ולהה. בוא עוד הפעם. יש אצלנו פולני ומתרגל טיפש. מה פולני? הפולני לא, אבל אתה כמו המתרגל. נו, אז הוא קורא לו אל הלוח את הפולני ולהה, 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 ולהה. נו, אז מה? שום דבר! שום דבר!